This program is brought to you by Gazprom, UEFA Champions League sponsor. ואני חשבתי שלא יהיה פה כושר. ווינרית, היא גולרית. לא יכול להיות שאין שום סטיגמה חברתית. וואו, איזה התרגשות. אני אעשה עכשיו! ובועז נימו! אין ספק, זה היה רגע השיא, שער בקריית חיים, אין ספק, זה היה השיא. איפה אתה, לאן יצאת השבוע? שמע, הכדורגל, אנחנו מתייחסים לכדורגל כאל נתיב בריחה, כיף גדול, מדרגה לאושר לפעמים, לפריקת תסכולים, לתעל אמוציות. יש מקומות שבהם הכדורגל יכול לעשות את כל הדברים האלה ועוד. בואו תראו. אנחנו פה הבוקר כדי לעשות איזשהו מפגש קצת תחרותי בין שתי קבוצות של חבר'ה עם צרכים מיוחדים. אתה שוער בינלאומי. זו קבוצה של ילדים שמאוד רוצים להשתלב בכדורגל, ואנחנו מקנים להם את המיומנות בצורה הרבה יותר אינטנסיבית. חבר'ה, בהצלחה רבה, אנחנו עומדים לזכות, זה ברור. בית ספר סיני, התלמידים שמתמודדים והבוגרים שלנו. מוכנים? אנחנו עובדים מאוד מאוד על פיתוח כישורים אישיים שלהם, שבתוכם הכדורגל הוא גורם מאוד מאוד דומיננטי. הילדים האלה לא, מבחינת טכנית, זה מאוד קשה לעבוד איתם עם כדור, אבל מבחינת קואורדינציה, זה חשוב מאוד לעבוד איתם, כי פה הם משתפרים. הם שמים חומה. אתה תמצא דרך שהכדור יעבור בין החומה וייכנס לשער. מטרה עוד פעם חברתית, חינוכית, לגרום להם להכיר דברים דרך הכדורגל, הספורט הזה שהם כל כך אוהבים, להרגיש נורמטיביים, להתעסק בספורט, שזה משהו שחסר בעולם של צרכים מיוחדים, וכמובן להכיר דברים דרך הכדורגל, דרך המגרש, ולהשליך אותם לחיים שלהם. מה התפקיד שלך? אתה חלוץ, קשר, שוער? חלוץ. אתה חלוץ? כן. אתה כובש שערים? כן. כמה שערים כבשת? 100. 100 שערים? וואו. תקשיבו, כיוון שהתוצאה היא 2-2 ולא הגענו להכרעה, אנחנו עושים דו-קרב פנדלים. אנחנו מקיימים לפחות פעם בחודש טורניר שהם יוצאים מחוץ לבית הספר ומשתתפים בתחרויות עם האוכלוסייה. מי היריבים שלהם באמת? רק האוכלוסייה הזאת בינתיים. לא, גם האוכלוסייה היא גם אוכלוסייה רגילה, כן. נורמטיבית לחלוטין. המפגשים האלה, כמו שאנחנו עושים היום, זה בעצם מה שהם נהנים ממנו הכי הרבה. יכול להיות שזה הפנדל המכריע. 3-2, מעלה! לפני שאנחנו מתחילים, אני נותן מחיאות כפיים לכולם על המשחק. החזון שלי שהתלמידים ישתלבו בתעסוקה, בעבודה, וישתלבו גם בכדורגל. לראות שחקן שבפעם הראשונה שהייתי איתו שהוא עמד והסברתי לו תרגיל, הוא לא הבין, ואחרי 10 פעמים אתה רואה את אותו שחקן, הוא פתאום רץ לך, אז אין סיפוק יותר גדול מזה. אני הרבה שנים עוסק בכדורגל, אבל מעט מאוד פעמים מתאפשר ללב להתרחב ולהיות בגודל של כדור. תמשיכו ככה ותעשו טוב לכולנו, והלוואי וכולם יעשו טוב ככה לכולנו כמו שאתם עשיתם הבוקר. חולמים ביחד להפיל ילדי הירח, ילדי הירח, ילדים יפים. לי אין מה להוסיף למעשה. זה מעניין, כי זה גם מה שראינו, אבל מצד שני, דווקא החוויה הזאת, דווקא המשחק, שגם נותן להם את החוויה ההשתתפותית, אבל גם מבליט את המגבלה, בעצם. לא עבורם. הוא לא מבליט את המגבלה עבורם. זה המקום שהם מרגישים נורמטיביים לחלוטין. זה המקום שהספורט הזה, ההשתתפות שלהם והתרומה שלהם נותנת להם להרגיש בעולם אחר לגמרי לחלוטין. ממש. זה עבודת קודש, זה מקום שבו אנחנו יכולים להיות גאים
בזה שאנחנו עוסקים בתחום הזה של הכדורגל, שנותן לילדים האלה את האפשרות להרגיש בשמיים, בלי תחרותיות. דווקא אני חושב שהתחרותיות כן מוסיפה להם, אמנם תחרותיות במסגרת שלהם, הניצחון, ההפסד, אפשר לראות את התגובות שלהם, את השמחה אחרי שער שהם מפקיעים, אם זה בפנדלים, אם זה תוך כדי משחק. אני חושב שהכדורגל מוסיף המון, ושמענו, ראינו בכתבה המדריכים שלהם. זה בעצם הופך אותם, מבחינתם לפחות, אפילו לחצי שעה לילדים נורמטיביים, לילדים רגילים. כולם אוהבים לשחק כדורגל, אם זה בשכונה, אם זה בבית הספר, אם זה ברחוב, ואני חושב שזה דבר יוצא דופן ויוצא מן הכלל. זה מעניין, שוב, איך הכדורגל, איזה סמל הוא נהיה בחברה שלנו, שהוא הסמל לאנחנו כמו כולם. ונדמה לי שמפעלות חינוך של הפועל תל אביב בעצם משתמשים בכדורגל כמנוף להמון דברים כאלה. נכון, נכון. וטוב מאוד שיש להם מדינות כמו בית ספר סיני ברמלה והמנהלת חיה, שנותנים לזה את הבמה הנכונה. אנחנו מדברים על חצי שעה של משחק ידידות שעושה את ההשראה הגדולה, אבל למעשה בבית הספר הזה וגם באחרים, כמה אחרים, לאט לאט מתפתחת תופעה של הילדים האלה שבאים לשיעורי כדורגל, שבאים להוציא, לתעל את כל האהבה שלהם ואת התסכולים שלהם אולי בצורה שונה אל המקום הזה, אל האימונים, אל המשחקים, אל המאמן. המאמן הזה שבא שם הוא מאמן כדורגל אמיתי.